שבוע טוב. שבוע טוב. עד עכשיו עסקנו בנוח, מכאן והלאה אנחנו מתחילים לעסוק באברהם אבינו, כדי שנבין בכלל מי הוא אברהם. באמת התורה מקדישה לו כמה וכמה פרשיות מכובדות, אמנם לא כמו יעקב, יעקב קיבל את רוב הפרשיות, וגם אברהם. אברהם אבינו, ידועים דברי המדרש, הגמרא אומרת, התורה פתחה ואמרה, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. אל תקרא בהי ברעם, יש דעה אחת שאומרת, אלא מה? באברהם. זאת אומרת, האותיות בהי ברעם זה אברהם. במילים אחרות אומרת הגמרא, העולם נברא למטרה אחת ויחידה. מה היא? אברהם אבינו. בשביל אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בשביל להבין את זה באמת, אנחנו צריכים ללכת אחורה. בבריאת השמיים והארץ. אנחנו רואים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה נראה לנו דבר טבעי, דבר שקרה בתהליך אחד. זה לא היה פשוט. היה ויכוח גדול עם בכלל לברוא. הוויכוח הזה התנהל בין הקדוש ברוך הוא לבין מלאכי השרת. זה גמרא ידועה, מסכת סנהדרין. בואו נראה אותה ביחד. הגמרא אומרת כך, בואו ראו. אמר רב יהודה, אמר רב, גמרא בדף למדחת עמוד ב', בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברות את האדם, ברא כת אחת של מלאכי השרת. שימו לב את הענבה של הקדוש ברוך הוא. הוא לבד, הוא רוצה לברוא את האדם, הוא יכול. לא. הוא בורא מלאכים, של מה? הוא בורא אותם בשביל לשאול אותם ולשמוע מה דעתם. ברא כת אחת של מלאכי השרת, תכף נראה איזה כת זאת, כי יש כל מיני כתות. אמר להם, רצונכם נעשה אדם בצלמנו? אתם רוצים שנברא את האדם? מה אתם אומרים? אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה מעשיו? איזה מין אדם אתה הולך לברות? אמר להם, כך וכך מעשיו. התחיל לספר להם מה האדם, איזה יצרים יש בו, איזה מידות יש בו, מה הוא יעשה בחיים שלו, כמה שנים הוא יחיה, הכל. פרס לפניהם את האדם השלם. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה אנוש כי תזכרנו, ובן האדם כי תפקדנו. לא רוצים. מה זה הפסוק הזה, מה אנוש כי תזכרנו, ובן האדם כי תפקדנו? הם הלכו ואמרו לו, ריבונו של עולם, תסתכל מה קורה. יבוא האדם, אחריו קין והבל, ודור אנוש, דור אנוש, מה עשו בדורו של אנוש? עבדו עבודה זרה. מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. בן אדם, הכוונה, הבנים של אדם הראשון. הבנים של אדם הראשון זה היו קין והבל. רק בראת את העולם, רק בראת את האדם, וכבר בא בן אדם ורוצח בן אדם. למה אתה בורא? אל תברא. מה עושה להם הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, הושיט אצבעו קטנה ביניהם, האצבע של הקדוש ברוך הוא, הושיט ביניהם ושרפם. שרף אותם. נו, עכשיו שהוא שרף אותם, מה יהיה? אומרת הגמרא, וכן קט שנייה. לא דבר, בורא עוד קט. שואל אותם, מה אתם אומרים, נברא או לא נברא? אומרים לו, לא. עוד פעם עושה להם זיץ, שורף אותם, נגמר. קט שלישית. באה קט שלישית, להם היה טיפה יותר שכל. אמרו לפניו, הקדוש ברוך הוא שואל אותם, נברא או לא נברא? אמרו לפניו, ריבונו של עולם. ראשונים שאמרו לפניך, לא. מה הועילו? מה זה עזר? כל העולם כולו שלך. כל מה שאתה רוצה לעשות בעולמך, עשה, עשה. אל תשאל אותנו, אין צורך שנדבר, כי גם אם נדבר זה לא יעזור. כיוון שהגיע לאנשי דור המבול, הקדוש ברוך הוא בסדר, לא שאל אותם, ברא את האדם, העולם מתנהל, הגיעו לאן זה, איזה דור הגיעו? הגיעו לדורו של נוח, לדור המבול. כיוון שהגיע לאנשי דור המבול ואנשי דור הפלגה, שמעשיהן מקולקלים, היו מושחתים, ראינו את זה בפרשה שלנו כמה שהוא מושחתים. אמרו לפניו, באו המלאכים בשקט בשקט, אמרו לו, ריבונו של עולם, לא יפה אמרו ראשונים לפניך. מה? אתה לא זוכר? מה? בטח אתה זוכר. שרפת אותם. מה?
הם לא צדקו? הנה, תסתכל. תראה כמה מושחת האדם. תראה לאיזה רמות הוא יכול להגיע. אמר להן, ועד זקנה, אני הוא. ועד שיבה, אני אסבול. אומר להם, הקדוש ברוך הוא פסוק מעניין. ועד זקנה, אני הוא. ועד שיבה, אני אסבול. צריכים להבין מה הוויכוח פה. מה טענו המלאכים? ומה קרה פתאום שהקדוש ברוך הוא אומר להם איזשהו פסוק, שהפסוק עכשיו מיישב הכל. בשביל להבין את זה בא המהרש"א. המהרש"א, אחד ממפרשי הש"ס הגדולים ביותר והחשובים ביותר, בא ואומר כך. המדרש הזה שראינו עכשיו בגמרא, זה מדרש. אבל המדרש הזה מופיע במדרש רבה בצורה אחרת. תראו איך הוא מופיע שם. אומר המהרש"א כך, הוא מבואר שאמרו בזה במדרש רבה. בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם, נעשו המלאכים כתות כתות. למעשה אנחנו לא רואים את זה פה, אבל במדרש רבה זה מופיע. היו כמה כתות של מלאכים. היה כת של חסד, היה כת של אמת, היה כת של שלום. כשאתה אומר כת זה קבוצה כאילו במובן הזה? כן, כת זה קבוצה. קבוצה של מלאכים. ומה הלך שמה? הקבוצה של החסד, של המלאכים של החסד, הם אמרו, היא ברא, תברא את האדם, למה? הוא עושה חסדים, שעושה גמילות חסד. הקט של האמת, מה היא אומרת? אל היא ברא, אל תברא את האדם, למה? כולו שקר, הוא משקר, הוא מרמה, זו קט של אמת, היא לא סובלת שקר, היא אומרת, הקדוש ברוך הוא, אל תברא את האדם. צדק אומר, יש קט שנקרא צדק, היא אומרת, היא ברא. למה? שעושה צדקות. שלום אומר, אל היא ברא, אל תברא. למה? שכולו קנאה וקטטה. כולו קנאה, מלחמות, שנאה. השתי כיתות האלה שראינו פה, שהקדוש ברוך הוא שרף אותם, איזה כיתות אלה? אומר המהרש"א, הן השתי כיתות, אחת של אמת ואחת של שלום. האמת אמרה לי ברא, הקדוש ברוך הוא שרף אותה. וגם של שלום, מה הם אמרו לו? אמרו לו, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. דור אנוש, מה עשו? עבדו עבודה זרה. עבודה זרה זה ההפך, ההפך של האמת. זה שקר. לכן, באה הקד של האמת, רואה את דורו של אנוש, אומרת, אל תברא את האדם. ובן אדם כי תפקדנו. קין והבל היו במלחמה, זה ההפך של מה? ההפך של שלום. הם אומרים, אל יברא. ברגע שהקדוש ברוך הוא שרף אותם והושיט אצבעו ביניהם, מה הכוונה הושיט אצבעו ביניהם? אומר המהרש"א, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באצבע. כי ירא שמך מעשה אצבעותיך. בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם האצבע. איך נברא העולם? זה כתוב בפסוק, עולם חסד ייבנה. הקדוש ברוך הוא לוקח את האצבע שהיא של החסד, מושיט אותה ביניהן ושורף אותה. בסופו של דבר מגיע דור המבול, מגיע דור האנוש, באים המלאכים ומביאים מה שנקרא עקיצה לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, הם לא צדקו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר להם, ועד זקנה אני הוא, ועד שיבה אני אסבול. אומר המהרש"א, התכוון הקדוש ברוך הוא לומר להם, יש יהודי אחד שעליו נאמר זקנה. הוא זה שביקש את הזקנה. הוא זה שטבע שיהיה זקנה בעולם. עד שנולד אברהם לא היה זקנה. היית רואה בן אדם, זקן שחור, שיער שחור, בן כמה? אתה בן 90. זה לא חיים. זה לא נורמלי. פתאום הוא מת, אף אחד לא מודיע לו לפני. בחוץ אף אחד לא מחבל אותו כי הוא לא מבוגר. ותחשבו שאתם רואים איזשהו בן אדם, נראה צעיר, נותן סטירה למישהו אחר. אתה לא יודע שזה האבא וזה הבן. אותו דבר, כולם נראים אותו דבר. הקדוש ברוך הוא שמע את אברהם שביקש זקנה, אמר לו חייך, בך אני מתחיל. אומר הקדוש ברוך הוא, יש יהודי אחד שאצלו יש את הזקנה, הוא יתבע את הזקנה ויבקש אותה בעולם,
ואני אתן אותה, ובשבילו נברא העולם, ובשבילו נברא האדם. במילים אחרות, כל התקופות. עד אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא קיבל טענות של מלאכים בצדק, למה בראת? למה? למה? לא צריך. תראה איזה מלחמות, תראה איזה שנאה, תראה כמה עבירות. ואז מגיע אברהם אבינו, אומר להם הקדוש ברוך הוא, בשבילו בראתי את העולם. בשבילו. אותו אברהם, שהכיר את בוראו, וגייר, והוסיף, והשתדל כמה שיותר, מביאים אצלנו פסוק בתורה שלנו, מאוד מעניין על אברהם. אחר הדברים האלה, היה הדבר אדוני אל אברהם במחזה. מה זה מחזה? מחזה זה נבואה. הקדוש ברוך הוא בעצם נגלה אליו. למור, אומר לו הקדוש ברוך הוא שלושה דברים. דבר ראשון, אל תירא אברהם. אל תפחד. דבר שני, אנוכי מגן לך. דבר שלישי, שכרך הרבה מאוד. אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. יש פה משפט שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, והוא לא אומר לו סתם. אנחנו תכף נראה עד כמה יש פה נושא מאוד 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 עמוק. ביחד איתכם, ננסה להבין את זה. הקדוש ברוך הוא מבטיח למישהו הבטחה. לא יצויר שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליכם, יבטיח לכם. אל תירא, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. יהיה לכם מה לפחד? לא, אתם תרגישו בטוחים. מה אומר לו אברהם? ויאמר אברהם, אדוני אלוהים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי, אין ילדים. ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. אברהם, מה בטענה לקדוש ברוך הוא? הבטחות שלך, מה אני אעשה איתם? מה זה שווה? מה זה שווה? אין לי ילדים. אין לי ילדים, לא שווה לי כלום. לא מובן. אברהם אבינו. בהתחלה הקדוש ברוך הוא, מה אומר לו? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מעשיך ומנולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך ואראך וגדל בך וגדל שמך ואהיה ברכה. מה אומר לו שמה? הוא מבטיח לו ילדים. הוא אומר לו, פה לא יהיה לך ילדים. שמה תלך, יהיה לך ילדים. אחר כך עוד פעם. ואדוני אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מעליו. לוט ואברהם היו שכנים, היו דומים. לוט ביקש, אברהם ביקש מלוט, לך ממני. אני לא רוצה שתהיה לידי. אתה עושה לי בעיות. העבדים שלך, הרועים שלך, הולכים לשדות, גוזלים. אני ואתה דומים. רואים אותך גוזל, חושבים שאני גוזל. ייפרד נא מעליי. אחרי שהם נפרדו. פסוק מפורש. ואדוני אמר אל אברהם, אחרי ייפרד לוט מאמו, שנה עיניך, וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה, וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך את עיננה, ולזרעך עד עולם. יהיה לך ילדים. ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. קום ויתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה. נו, הבטחה אישית מהקדוש ברוך הוא. אתה פתאום, כאילו, לא שומע? חס ושלום. לא זוכר? הבטיח לך ילדים, מה אתה? ממשיך עוד פעם מבקש ילדים. אם הקדוש ברוך הוא היה מבטיח לאחד מאיתנו ילדים, היה לנו ספק בזה? לא משנה באיזה גיל אנחנו, גם מגיל 90. הקדוש ברוך הוא מבטיח. מי שהכל בידיים שלו. אז מה קורה לו? מה הוויכוח פה? מה הוא ממשיך מבקש הוא? צריך להבין את זה. תכף תראו. עוד דבר שצריך להבין. הקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם אבינו. איך הוא מתגלה אליו? כתוב, היה דבר השם אל אברהם במחזה. מה זה מחזה? מחזה זה סוג של נבואה. אבל לא בדיוק כמו נבואה. זה שונה מנבואה. מה הסיבה? למה זה לא כמו נבואה? ספר צרור המור כותב דבר מאוד מעניין. הוא אומר, אברהם אבינו שפך דם. אברהם אבינו, כידוע, הלך למלחמה של ארבעת המלכים, והיה בימי המרפא, מלך שנער,
אריוך מלך אלעשה, כדר לעומר מלך אילם, תדעל מלך גויים, עשו מלחמה, היה שם מלחמה, אברהם אבינו הולך ונלחם, הולך עם ארגז של חול, תופס חול, זורק, החול הופך לחיצים, וכולם מתו. אומר ספר צרור, אמור, אברהם אבינו שפך דם. נכון שהוא עשה את זה בצדק, נכון שהוא עשה את זה כי הוא צריך לעשות את זה, נכון, אבל הוא שפך דם. מכיוון שהוא שפך דם, הקדוש ברוך הוא לא התגלה אליו בנבואה, הוא התגלה אליו במחזה. כי גם אדם ששופך דם כמו שצריך, בצדק, כי צריך, אבל קחו את דוד המלך. דוד המלך בשעה שהוא בא להיבחר להיות מלך, לא רצו אותו. אמרו, אדמוני, אדמוני הוא שופך דם. הקדוש ברוך הוא אמר, תבחר בו, הוא המלך. כל המלחמות שהוא יעשה זה מלחמות על פי השם. ובאמת הוא הרג, וכל מה שהוא הרג זה היה על פי השם. בכל זאת, שהוא בא לבנות את בית המקדש, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה לא בונה. למה? יש לך דם על הידיים. אז מה אם יש לי דם? אתה אמרת. לא. יש פה איזושהי בעיה. בעיה קטנה. לא משנה. ניקח את זה כנקודה אחת מעניינת. יותר מזה ראיתי. הוא אומר, מה ההבדל בין נבואה לבין מחזה? מחזה זה שהקדוש ברוך הוא מתגלה למישהו בארמית. לא בלשון הקודש, בארמית. הוא אומר, למה פה הקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם בארמית? בשביל שמלאכי השרת לא יבינו. ידוע, אנחנו אומרים קדיש בארמית, למה? כדי שמלאכי השרת לא יקנו בנו, איזו תפילה אנחנו אומרים. הרבה דברים אומרים בארמית בשביל שהם לא יבינו. גם פה, אחרי כל המלחמה... נכון? גם פה, אחרי כל המלחמה שהייתה למלאכים עם הקדוש ברוך הוא, אל תברא, שהם רואים את כל מה שהוא מבטיח לאברהם אבינו, אז זה היה בארמית. בסדר. יותר מזה, אנחנו צריכים להבין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא אברהם. זאת אומרת שאברהם מפחד. ממה אברהם מפחד? אנוכי מגן לך, אני אגן לך. ממה? מה הפחד של אברהם? שכרך הרבה מאוד. מה שכר עכשיו? מי ביקש שכר? אומר רבי לוי, כך מביא המדרש, מדרש רבה. אמר רבי לוי, על מה נאמר אל תירא אברהם, שהיה אברהם מפחד? תראה כמה אנשים הרגתי. כמה אנשים היו לאברהם אבין? הוא, דמשק אליעזר, ועוד 318 שבאו איתו. מול מי? מול אימפריות שלמות, מול מלכים. הוא הרג אותם. הוא אמר, נכון, הרגתי אותם. אבל מי יודע מה יהיה איתי? ראשית הוא אמר, אני פחדתי, אולי יש שם ביניהם, בין כל אלה שהרגתי, צדיק אחד. אולי בין כל אלה שהרגתי, יהיה צדיק. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, אל תפחד. עוד אומר רבי לוי, פחד אברהם אבינו. אותם אלה שהרגתי, מחר יקומו הילדים שלהם. יהרגו אותי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, אנוכי מגן לך. ועוד פחד אברהם אבינו. כשנמרוד שלח אותי לכבשן האש, ניצלתי. כשהלכתי להילחם עם מלאכים, הרגתי את כולם. אולי קיבלתי את שכרי בעולם הזה, ואין לי שכר לעולם הבא. אולי לקחתי את כל השכר שלי פה בעולם הזה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שכרך הרבה מאוד. אין לך מה לפחד. כך מביא המדרש, זה דעת רבי לוי. וזה דעת רבנן, כך מביא המדרש, זה מדרש רבה. למעשה אנחנו צריכים להבין. יש גמרא שאומרת מפורש, לעולם אל יעמוד אדם במקום סכנה. זו הלכה למעשה. אסור לאדם לעמוד במקום סכנה. אסור לאדם להכניס את עצמו למצב של סכנה. למה? שמא לא יעשה לו נס. אולי הקדוש ברוך הוא לא יעשה לו נס. וגם אם יעשה לו נס, אומרת הגמרא, בדיוק, שמא ינקו לו מזכויותיו. איפה ראינו את זה? יש גמרא מאוד מפורסמת, גמרא ידועה, גמרא שנמצאת גם בסנהדרין. רבי אליעזר הגדול, חלה, היה חולה. באו התלמידים שלו לבקר אותו. מי הם התלמידים שלו? אומרת הגמרא כך. כשחלה רבי אליעזר נכנסו תלמידיו לבקרו. אמר להן, חמה עזה יש בעולם. מרוב שהוא היה חולה, היה לו חום. היה קר, אבל היה לו חום. אז הוא הרגיש רותח, הוא אמר, חמה עזה יש בעולם, חם.
התחילו אין בוכי, הבינו שהסוף שלו הגיע. התחילו לבכות. התחילו אין בוכי. מי צוחק? רבי עקיבא משחק. אמרו לו, למה אתה משחק? מה אתה צוחק? אמר להם, וכי מפני מה אתם בוכים? אני צוחק, צוחק, למה אתם בוכים? מה הסיבה שאתם בוכים? אמרו לו, אפשר ספר תורה שרוי בצער ולא נבכה? ספר תורה, רבי אליעזר, הוא ספר תורה. בהגדרה של ההלכה, לתלמיד חכם קוראים ספר תורה. הגמרא אומרת, הבבלים הם טיפשים. למה? היה להם הרגל לא טוב. כשהיה עובר ספר תורה, היו קמים. אבל כשהיה עובר תלמיד חכם, לא מתייחסים אליו. הגמרא אומרת, הנה בבלי טיפשה את הקמה מקמה ספר תורה, שקמים לפני ספר תורה, ולא קמים לפני תלמיד חכם. הם אומרים לו, ספר תורה שרוי בצער, לא נבכה. מה הם אומרים? מה הוא עונה להם? אמר להם, לכך אני משחק, לכן אני צוחק. כל זמן שאני רואה רבי, שאין ינו מחמיץ, ואין פשטנו לוקה, ואין שמנו מבאיש, ואין דובשנו מדביש. אמרתי, שם החס ושלום קיבל רבי עולמו. אני, זה הסיבה שאני צוחק. אני כל הזמן מכיר את הרב שלי. הכל הולך לו בחיים. הכל הולך לו בחיים. כל מה שהוא עושה, מכין יין, היין הכי טעים. יוצא לתחנה, איך שהוא יוצא לתחנה, מגיע האוטובוס. כל מה שהוא רוצה, טק, מגיע. מה זה הדבר? אדם שהכל הולך לו בטוח, השם אוהב אותי. השם אוהב אותך. ידידי היקר, אתה צריך לחשוב הפוך. דווקא כשלא הולך לך, דווקא כשיש לך בעיה פה, בעיה שם, אז השם אוהב אותך. כשהכל הולך לך חלק, שם תפחד. זה לא בסדר. לא הכל אמור לדפוק כמו שצריך. לכולנו יש דברים לתקן בעולם הזה. גמרא אומרת, עד כדי כך, עד איפה איסורים? אפילו אדם מושיט ידו לכיסו, להוציא מטבע של שקל, יצא לו חצי שקל? זה איסורי. אז אני, שימו למה הוא אמר, כל זמן שאני רואה שאין יינו מחמיץ, היה עושה יין, היה יוצא לו טוב. ואין פשטנו לוקה, ואין שמנו מבאיש, השמן שלו טוב, ואין דובשנו מדביש. אמרתי, שם החס ושלום קיבל רבי עולמו. אולי הוא קיבל את השכר שלו בעולם הזה. עכשיו, שאני רואה רבי בצער, אני שמח. עכשיו שאני רואה אותו בצער, עכשיו אני שמח. הסתכלות של רבי עקיבא. אמר לו, עקיבא, כלום חיסרתי מן התורה כולה? שואל רבי אליעזר את רבי עקיבא, מה, אתה חושב שאני... אתה בעצם אומר שצריך להיות לי איסורים בעולם הזה. מה, אתה בעצם רוצה להגיד שאני עשיתי עבירות בעולם הזה? מה אומר לו רבי עקיבא? אמר לו, ליבדתנו רבן, כל כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין מציאות של אדם שלא עושה חטאים. אין מציאות כזאת. רבי עקיבא, כך מבין את העולם וכך צריך להבין. בואו נחזור לאברהם אבינו. אברהם אבינו, נמרוד אומר לו, תשתחווה לפסל. הוא לא משתחווה. יהרגו אותך. תהרגו אותי. אברהם אבינו הולך למלחמה של ארבעה מלאכים. אברהם אבינו, אתה לא פוחד, יהרגו אותך? לא. השם יעשה לי נס. עכשיו בואו נשאל אתכם שאלה. תגידו לי מה דעתכם. בן נוח. מה זה בן נוח? גוי. איזה מצוות יש לגוי? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל, לא תגזול, ודינים. כל הדינים, דיני ממונות, הכל, הגויים מצווים בהם. זה שבע מצוות בני נוח. זאת אומרת שכמו שלנו אסור לעבוד עבודה זרה, גם לגוי אסור לעבוד עבודה זרה. לא יצויר שיבואו לגוי ויגידו לו, או תשתחווה לפסל, או אנחנו הורגים אותך. מה הדין שלו? צריך למות. כמונו. אתה אומר שהוא כמונו. מה אתם אומרים? תראו מה אומר הרמב"ם. אומר הרמב"ם, בן נוח שאנסו אנס לעבור על אחת ממצוותיו, יש לו שבע מצוות, נכון? נגיד יבוא אליו בן אדם, יגיד לו, או תשתחווה לפסל, או נהרוג אותך.
מה צריך לעשות? אומר הרמב״ם, מותר לו לעבור. אצלו אין יהרג ואל יעבור. הוא יכול להשתחוות לפסל. הוא יכול לעבוד עבודה זרה. גילוי הריות, הכל, אין בעיה. למה? גוי. אפילו נאנס לעבוד עבודה זרה, אומר הרמב״ם בהלכות מלאכים, עובד. למה? לפי שאינן מצווין על קידוש השם. אוקיי. מה יקרה אם הבן נוח הזה יהיה צדיק? יגיד, אני לא משתחווה לפסל. מה הדין שלו? הדין שלו הוא מתאבד. הוא מתחייב בנפשו. החיים הם לא שלך. אתה הולך והורג את עצמך, באיזה רשות? הקדוש ברוך הוא אומר לך, תעבור! אל תהרג! יהודי! זה יהיה לפני רמב"ן. זה יהיה לפני רמב"ן. מי? הסיפור. נו, אז מה? הרמב"ם לא ממציא דברים. הרמב"ם אומר לך מה היה, מה יש ומה יהיה. זה לא משהו חדש שהרמב"ם חידש. זה ידוע. יותר מזה. בוא ניקח אדם יהודי. אדם יהודי שיבואו אליו ויגידו לו, תעבוד עבודה זרה. פשוט שמה? יהרג ואל יעבור. יבואו ליהודי, יגידו לו, תעלה לאוטו בשבת. לא, אני לא נוסע בשבת. תיסע באוטו אם לא נהרוג אותך. מה הוא צריך לעשות? ניסוע. ואם הוא יגיד, לא, אני מחמיר על עצמי. אני לא נוסע. מה הדין שלו? אותו דין של הגוי, הוא נחשב למתאבד. הוא מתחייב בנפשו. אתה עושה פה איסור. הנשמה, הנפש, היא לא שלך. אתה קיבלת אותה בהשאלה. אתה צריך להחזיר אותה כמו שהיא. אסור לך. יפה. אומר הנימוקי יוסף, ושימו לב, יש מקרה אחד ויחיד שבו יכול האדם לאסור את נפשו גם על... גם על לא על עבודה זרה. גם על חילול שבת למשל. אם הוא רב גדול ותלמיד חכם. אם הוא רב גדול ותלמיד חכם והוא פוחד לעשות, לנסוע באוטו בשבת, כי מי שיראה אותו חס ושלום יכול ללמוד ממנו, מותר לו למסור את נפשו ולא לחלל שבת. בא הבן אדם הזה, האבא שלנו, אברהם אבינו, הולך ואומר לנמרוד, אני לא משתחווה. למה אתה לא משתחווה? לא משתחווה. כבשן האש, כבשן האש. הוא הולך למלחמה של ארבעת המלאכים. מה הייתה במלחמה של ארבעת המלאכים? בואו תקשיבו מה היה שם. נמרוד, היה לו עוד שם. השם שלו היה אמרפל. נמרוד קיבל את אברהם אבינו ממי? מטרח. מכירים את הסיפור הידוע, אברהם היה בחנות של אבא שלו, אבא שלו היה מוכר פסלים, הלך, שבר את כל הפסלים, השאיר את הפסל הגדול עם הנבוט ביד, מגיע אבא, מה הוא אומר לאבא? הלכו מכות, הרגתי את כולם. לא אני, ההוא הגדול הרג את כולם. מה עושה האבא שלו? כועס עליו, תופס אותו מהאוזניים, לוקח אותו למי? לנמרוד. נמרוד אומר לו, תשתחווה, או שאני אשלח אותך לכבשן האש, והאלוקים שלך, שאתה חושב שהוא אלוקים, שהוא יציל אותך. וכך היה. שלח אותו לכבשן האש והוא ניצל. הוא ניצל וברח מנמרוד. אמרפל זה נמרוד. אומרת התורה, והי בימי אמרפל מלך שנער. אריוך מלך אל עשר. כדור לעומר מלך אל עם, ותדעל מלך גויים. ארבעה מלכים עשו מלחמה. מה הייתה המלחמה? אומר המדרש. אמר אמרפל, אני את אברהם לא יכול לקחת. בוא ניקח את מי? את לוט. לוט ואברהם היו דומים באותה צורה, אותו מראה. מי שראה את לוט, חשב זה אברהם. מי שראה את אברהם, חשב זה לוט. אמר את אברהם, אני לא יכול לקחת. לא נורא, בוא ניקח את לוט. לוט, אם נגיד לו, תעבוד עבודה זרה, הוא יעבוד. אני אראה לכולם. בואו, אברהם אבינו עובד עבודה זרה, אותו אחד שנלחמתי בו ואמרתי לו, והוא היה עקשן, עקשן. הנה הגיע סופו. אברהם אבינו שומע את זה. לא משנה איך הוא שומע את זה, ידוע, ויבוא הפליט, זה היה עוג מלך הבשן, נודע לו הדבר הזה. אומר אברהם, עכשיו יראו כולם את לוט שדומה לי, משתחווה לפסל, יגידו, אברהם אבינו עובד עבודה זרה, כל מי שגיירתי,
ילך. כל מי שהיא שרה גאירה, ילך. אני לא מוכן. הולך אברהם, לוקח איתו את אליעזר למלחמה. המלחמה הזו על מה היא? היא מלחמת קידוש השם. אברהם אבינו. עוד לא היה יהודי. מי יתיר לך? מי יתיר לך לעשות כזו מלחמה? אברהם אבינו פחד. אחרי שהוא ניצח במלחמה, הוא אמר, מי יודע? מי יודע מה יהיה איתי? יותר מזה. תראו מה אומרת הגמרא בנושא הזה. אחרי שראינו שהאדם בעצם לא מצווה למסור את נפשו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא, היה לאברהם אבינו עוד פחד. מה היה הפחד לאברהם אבינו? אומר המדרש, אותו אחד שאברהם אבינו הרג, אתם לא תאמינו מי הוא. הוא היה הבן של שם. שם כידוע היה הבן של נוח. היה לשם עוד שם. מה היה השם שלו? מלכי צדק. ויהי בימי אמרפל מלך שינר, אריוך מלך אלעשר, כדור לעומר מלך אלם. כדור לעומר זה היה הבן של שם. סליחה, כדור לעומר היה הבן של אלם. אלם היה הבן של שם. הוא בעצם הנכד של מי? הנכד של שם. אברהם אבינו, מה עושה לו? הורג אותו. אברהם אבינו לא פוחד מלהרוג אותו. אין לו פחד. הרי למעשה שם הוא הראשון שהייתה לו ישיבה. הוא הראשון שהלך בדרך השם. הקדוש ברוך הוא יודע שאברהם אבינו פוחד. חס ושלום, אולי בגלל שהרגתי אותו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא. אנוכי מגן לך ושכרך הרבה מאוד. יותר מזה, אתה גם, לא רק שאין לך מה לפחד מהסבא שלו שזה שם, אלא הוא יגיד לך תודה רבה. מלכי צדק, מלך שלם, אברהם אבינו, מפגשים. יש ביניהם מפגש. מה קורה במפגש? שימו לב, אתם לא תאמינו. ומלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. קורא לאברהם, לא רק שהוא לא הורג את אברהם, לא רק שהוא לא כועס על אברהם, מלכי צדק מוציא לחם, מוציא יין, בוא נעשה לחיים. בוא נעשה לחיים. ויברכהו, גם ברך את אברהם. ויאמר ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. וברוך אל עליון, אלוקים, אשר מגן צריך בידיך, שלקחת את כל מי שהרגת. תודה רבה להשם, אומר מלכי צדק. תודה רבה שהרגת את כולם. הלו, זה הנכד שלך. אתה אומר לאברהם, תודה רבה אברהם. תודה רבה אברהם, אני מודה לך מאוד, שמה? שהרגת את הנכד שלי. ייתכן לומר דבר כזה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אברהם אבינו, אתה פוחד שמי שהרגת, אולי הוא צדיק? מביא מדרש רבה. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אין לך מה לפחד, קוצים אתה מחלה מהקד. אותם אלה שהרקת הם רשעים. הם רשעים. הם עובדים עבודה זרה. טוב מאוד שהרקת אותם. אני שמח בזה שהרקת אותם. זה בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לו משה רבנו, משה רבנו בזמן שיעבוד ישראל במצרים, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל הילדים האלה שנשחטים, למה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הם שהם יגדלו, מה הם יהיו? רשע. יהיו רשעים. שירו אותה עכשיו. בעצם אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אין לך מה לדאוג. שאלנו שאלה, ואני רוצה לחזור לשאלה הזאת. שאלנו, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו כמה פעמים ילדים. אברהם אבינו כאילו חרש, כאילו לא שומע. עוד פעם אומר לקדוש ברוך הוא, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי ודמשק אליעזר.
אבל הבטיח לך. הבטיח לך, קיבלת הבטחה מפורשת. ממה אתה פוחד? ממה הפחד שלך? שמת לב מה קרה לשם? שם שמח שהרגו את הנכד שלו. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה אומר האור החיים הקדוש על אברהם אבינו. אומר האור החיים הקדוש, וזה יסביר לנו הכל. שואל האור החיים הקדוש קשה, יש לי שאלה. איך יוכל לומר, הן לי לא נתת זרע? הלו כבר הבטיחו, הוא הבטיח לו לפני רגע, מה אמר לו? אמר לו, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, מבטיח לך, יהיה לך ילדים. ומה לו לפקפק חס ושלום בדברי השם? מה קורה לך אברהם אבינו שאתה לא מאמין בדברי הקדוש ברוך הוא? קיבלת הבטחה. דבר שני הוא שואל, אומרו הן לי. מה זה הן לי? היה לו לומר, הן לא נתת לי. ודבר שלישי, צריך לדעת הכוונה באומרו, והנה בן ביתי יורש אותי. מה זה בן ביתי יורש אותי? אחר שאין לו זרע, אתה אין לך ילדים. מה זה משנה עכשיו מי יורש אותך? מה זה משנה כרגע הירושה? מה הירושה חשובה פה אם בסופו של דבר הוא לא הבן שלך? לכאורה אברהם אבינו מכניס פה משהו לא קשור. אז שאלנו שאלה ראשונה, למה אברהם אבינו לא מאמין לקדוש ברוך הוא? למה הוא עוד ממשיך לשאול שאלות? אומר האור החיים, אכן כוונת הכתוב היא על זה הדרך, שימו לב, שבהיות שבשורת הזרע שאמר לו השם, אמר כעפר הארץ. תודה רבה. זה חמתי. מה הבטיח לו הקדוש ברוך הוא? ושמתי זרעך כעפר הארץ. ודבר ידוע, אומר האור החיים, כי הנמשלים לעפר הארץ הם בני אדם הבזויים והפחותים, שאין בהם נפש קדושה. מה זה עפר? עפר זה התחתית של התחתית. הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם בפרשת וירא, אומר לו אברהם, ואנוכי עפר ואפר. הוא התכוון להגיד לו, הייתי אמור להיות עפר במלחמה של ארבעת המלאכים אם היו תופסים אותי, והייתי אמור להיות אפר כשנמרוד זרק אותי לכבשן האש. פה אומר האור החיים הקדוש, דע לך, עפר זה התחתית של התחתית. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אתה יודע איזה ילדים תקבל? תקבל ילדים כמו עפר הארץ. דבר ידוע, אני חוזר ואומר, כי הנמשלים לעפר הארץ הם בני האדם הבזויים, הפחותים, שאין בהם נפש קדושה. על דרך אומרו, ורוח הבהמה יורדת היא למטה לארץ, והם הנקראים עמי הארץ. בעצם, פחד אברהם אבינו, שהילדים שלו, איזה ילדים יהיו לו? ובני האדם כאלו, לא יתמלא רצון הצדיקים בהם. לכן אומר אברהם, מבין מה שאומר פה אורח חיים הקדוש. לכן אומר אברהם, אין לי לא נתת זרע. בעצם אומר אברהם הקדוש ברוך הוא, אבל לא קיבלתי ילדים. מה לא קיבלת? הבטחתי לך כעפר הארץ. כן, אבל בשביל אברהם אבינו כעפר הארץ, מה זה? רשעים. רשעים. לא רוצה, תודה רבה. רשעים, אני מעדיף להישאר בלי ילדים. זה מבין מה שאומר אברהם אבינו, אבל ככה. אני מעדיף להישאר בלי ילדים, אומר האור החיים הקדוש, ואל תביא לי כאלה. פירוש דבר השווה, לי לא נתת זרע. זה הכוונה, לא נתת זרע. יש ילדים, נכון, מבחינתי זה לא ילדים. ולזה ישיבו השם ואמר לו, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? בואו נחזור אחורה. ושמתי את זה אחר כעפר הארץ. בהתחלה הוא אמר לו כעפר הארץ. אחר כך מה הוא עושה לו? ככל הים, נכון. אבל ממשיך הלאה. אומר לו, הן לי לא נתת זרע. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? ויוצא אותו החוץ. ויאמר הבית נא שמיימה. ספור הכוכבים. אם תוכל לספור אותם. ויאמר, לא! כה יהיה זרעיך. עכשיו הקדוש ברוך הוא כבר לא אומר לו כעפר הארץ. מה הוא אומר לו? כמה הכוכבים. למה? למה? אומר האור החיים, ולזה ישיבו השם ואמר לו ספור הכוכבים, כה יהיה זרעך, והם הצדיקים המשולים לכוכבים, דכתיבו מצדיקי הרבים ככוכבים. ולזה נחה דעתו. יש פה תשובה לכל מה ששאלנו. התשובה היא פשוטה.
שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו כאלה ילדים. הקדוש ברוך הוא אומר, כמו אפר הארץ, אומר אברהם, אני לא מעוניין. ילדים כאלה תשמור אותם אצלך. אני לא צריך. אני רוצה ילדים צדיקים. אני רוצה ילדים עם יראת שמיים. אני רוצה ילדים שיעבדו אותך. והקדוש ברוך הוא לוקח אותו, מוציא אותו, אומר לו, ספור הכוכבים. אם תוכל לספור אותה, ואז כה יהיה זכר. בעצם כל מה שראינו פה אצל אברהם אבינו, כל התהליך הזה, שאברהם אבינו מסר את נפשו, ואמרנו שהוא עשה שלא כהוגן, כי לפי הרמב״ם הוא לא היה צריך לעשות את זה. נכון, הוא לא היה צריך לעשות את זה, אבל הוא עשה את זה. הוא פחד שינקו לו מהזכויות, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שכרך הרבה מאוד. שכרך הרבה מאוד, ראיתי ברבנו בחיי שהוא אומר הרבה, זה מלשון ילדים. איך יכול להיות? הוא אומר לו, ההי הראשונה של ההרבה וההי האחרונה של ההרבה זה בעצם שני ההי שיוסיפו לך ולאשתך, שיהפכו את שרי לשרה ואת אברהם לאברהם, ואז יבואו לכם ילדים. אבל מבחינתו הוא כאילו חירש. הוא אומר, ריבונו של עולם, אין לי לנות את הזרע, אין לי ילדים. אין לך, אבל עכשיו הבטחתי לך. לא! אם אתה מתכוון לתת לי ילדים רשעים, לא רוצה אותם. מלכי צדק, שם, אומר לאברהם אבינו, ברוך אל עליון, אשר מגן צריך בידיך, תודה רבה שהרגת לי את הנכד. למה? רשע. רשע. מה אני רוצה לומר? הדור שלנו הוא דור קשה. הוא דור שלצערנו הרב הרבה ילדים מבתים טובים. אתם לא מודעים כי אתם לא נמצאים אצלנו בציבור. אבל בציבור החרדי לצערנו הרב יש נשירה של הרבה ילדים, ואני יכול לומר את זה שכמעט, כמעט, כמעט, ואין בית שבו לא תראו השם ישמור מישהו שירד מהדרך. זה לא חייב להיות שהוא ירד מהדרך שהוא זרק את הכיפה. הוא יכול להישאר עם כיפה על הראש. למה? למה? ובא האבא ושואל למה? ובא האמא ושואלת למה? ולמעשה אין מישהו שיכול להגיד להם תשובה אמיתית. זה נכון שזה שיש לך כוח הולדה, זה שאתה יכול להוליד ילדים, עדיין לא עושה אותך הורה. אתה לא יודע עדיין להיות הורה. זה נכון. זה נכון. אבל לא תמיד, תדעו לכם, לא תמיד ההורים אשמים. יש מקרים שבהם האבא הוא בסדר גמור. והאימא היא בסדר גמור, והילדים לא. ילד אחד או שניים, טק, ירד מהדרך. אתה מסתכל אחורה ואומר לך, תשמע, אני כל מה היה לי, נתתי לו. כל מה ביקש, רק פתח את הפה, קיבל. לא הרמתי עליו יד, לא הרבצתי לו, לא כעסתי עליו, לא כלום, הולך. מה אפשר לומר? זה עצור. זה עצור. אין לאף אחד תשובה. אבל תראו מה זה אברהם אבינו. תראו איך הוא התפלל. תראו כמה הוא חיכה לילד. כמה הוא חיכה. 70 שנה בן אדם בלי ילדים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא. אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. אתה תהיה עשיר. עזב אותי עשיר, אני רוצה ילדים. תבינו כמה ילדים היה חשוב לו. אומר האור החיים, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אתה תקבל ילדים. אבל אברהם אבינו פחד שהילדים שמבטיח לו הקדוש ברוך הוא, איזה ילדים אלה? רשעים. לא תודה. לא מעוניין. קח אותם בחזרה. כמה הוא השתוקק לילדים צדיקים? חנה. חנה ביקשה בן. לא היה לה. היא אומרת, ונתת לעמתך זרע אנשים. מה זה זרע אנשים? איך אנשים? אנשים זה מלשון חשיבות שהם צדיקים. למעשה בידינו הדבר, תדעו לכם. כל מי שילדיו עוד קטנים, ידע שבידיו הדבר. תפילה היא הכוח. כשבאו לסטייפלר, תמונה שלו עוד פה, אמרו לו, איזה בן צדיק יש לך. רב חיים קניבסקי, עוד חי בינינו. איזה בן, איך זכית? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר את זה כשרב חיים קניבסקי היה בן 60.
אתם יודעים כמה דמעות אני שופך על חיימקה שלי? על חיימקה. חיימקה כאילו הוא בן 3. הבן אדם בן 60. אתם יודעים כמה דמעות אני שופך על חיימקה שלי שיצא תלמיד חכם? שיצא תלמיד חכם? הוא תלמיד חכם. הוא כמעט היה גדול הדור. אז. בטח ובטח היום. לא. אתם יודעים כמה דמעות אני שופך עליו? אדם כל בוקר אומר, אבל הוא לא שם מה הוא אומר. ונהיה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. אנחנו מבקשים ריבונו של עולם שהתורה לא תמוש מפינו, לא תמוש מפיזרנו. אתה יכול להיות המחנך הכי טוב בעולם. אבל אם אתה לא תתפלל לקדוש ברוך הוא, באמת, מכירות לבך, ותבקש, השם, אני רוצה שהילדים שלי ילכו בדרך שלי, תבקש מהקדוש ברוך הוא, זה לא בושה לבקש. אם אתה תבקש, תתקבל. אסיים במעשה אחד, וזה אנחנו נגמור להיום. לפני 50 שנה, היה יהודי שקראו לו רבי אריה לוין. היה יהודי שהכירו אותו מכל קצוות הקשת הפוליטית. דתיים, חילונים, שמאלנים, אנטי, כולם ידעו רבי אריה לוין, קדוש וטהור, אהבו אותו, כי הוא היה רב שהיה הולך לבתי כלא, היה הולך לבתי חולים, היה מחזק אנשים, היה נותן להם מה שהם צריכים, היה איש שכולו חסד. הבן שלו, קראו לו הרב רפאל לוין. בזמנו, לפני 50 שנה, רצו לחוקק חוק בארץ של הפלות. עד אז, הפלה היה דבר שעשו. רצו לחוקק חוק שהפלה תהיה מותרת. הלך הרב רבי רפאל לוי, דיבר עם כמה רבנים בדור אז, ופנה אליהם ואמר להם, אנחנו צריכים לעצור את הגזרה הזאת. לא יודע מה, אבל צריכים לעצור את הגזרה הזאת. טוב, מה אתה מציע? אמר להם, מי שהיה אחראי אז בממשלה לתיק הזה, יש לי דיבור איתו. אני רוצה להיפגש איתו. אבל אני מבקש מכם שתבואו איתי ביחד. אמרו לו, בסדר, אין שום בעיה, נבוא איתך. קבעו ללכת יום מסוים. יום לפני זה מתקשר אליהם רבי רפאל לוין, אומר להם, תקשיבו טוב, הפגישה הזאת היא או ימינה או שמאלה. או שיהיה או שכלום. אני אבקש מכם, תתפללו לקדוש ברוך הוא מכירות לבכם. תתחננו, אנא השם, תעזור, תעזור. טוב, התפללו, קראו שמיים וארץ, מה לא עשו? למחרת הם יושבים בפגישה, שלושתם, כל אחד מציג את עצמו, ואז הרב רפאל לוין אומר, אני הבן של רבי אריה לוין. או, רבי אריה לוין, אנחנו חייבים לו הרבה, הוא עזר לנו. אבל תקשיב, ככה אומר רבי רפאל לוין, יש לי סיפור לספר לך. היה זוג אנשים שבאו לאבא שלי. אבא היה אקדמאי, סטודנט, למד איזשהו מקצוע, גם האמא למדה, הם התחתנו. הם בהתחלה לא רצו ילדים, עכשיו זה זמן של קריירה, בוא נחכה עם הילדים אחר כך. בסופו של דבר האמא נכנסה להיריון. האבא אמר לה, תפילי, תפילי, אין מה לעשות, זה זמן עכשיו שאם עכשיו לידה ילדים זה לא הזמן. והיא לא רצתה. מה עשו? הלכו לרבי אריה לוין, הלכו לאבא שלי. ואבא שלי ישב איתם ובירך אותם ואמר להם, אין לכם מה לדאוג, הילד יבוא ותהיה פרנסה ותביאו אותו לעולם ואל תעצרו בכלום. ככה אתה אומר? טוב. נולד הילד. ואז אמר לו רבי רפאל לוין, אתה יודע מי זה הילד? לא, לא, לא אתה. אני? לא, אתה. אתה לא מאמין? אמא שלך בחיים? לא, כן. תתקשר אליה, תשאל אותה את השאלה הזאת. ותוך כדי פגישה הוא מתקשר לאמא שלו. הוא שואל אותה, אמא, זה נכון? שרציתם להפיל אותי? ומי שעשה את זה זה רבי אריה לוין? תבין, זו הייתה תקופה אחרת, לא היה מה לאכול, לא היה מה לשתות, אבל אל תיקח את זה קשה, עכשיו אתה בן 40, מה זה משנה? לא משנה אמא, כל טוב, שלום, ביי. כל עוד אני מכהן כשר, החוק הזה לא יעבור. קיבלתם ממני הבטחה. הם יצאו מהפגישה, שמחים וטובלת. אמרו לו, רבי רפאל, לא אמרת לנו שיש לך כזה קלף ביד.
עם כזה קלף, מה צריך תפילות? כזה קלף, אתה בשתי מילים גומר סיפור. אמר להם, תדעו לכם שלא. שאם אתם לא הייתם מתפללים, גם דבר כזה שבידיים שלך, ואתה בטוח שהוא אצלך בידיים, גם הוא לא היה קורה. אז בטח ובטח ילדים. כשהוא קטן, אתה בטוח שהוא שלך. תלך, הוא הולך. תבוא, הוא בא. למה לא ישנת מאוחר? זה המריבה איתו. או למה אתה לא גומר את הצלחה? זה המריבה איתו. אתה בטוח שזה משחק ילדים. אבל ככל שהוא גודל, אתה מבין עד כמה. תתפללו, תתפללו לקדוש ברוך הוא, שנהיה אנחנו, נזכה באמת, שצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, וצאצאי כל עמך בית ישראל, ילכו בדרך השם, ילכו בדרך המצוות, יעשו לכם נחת, יתגאו בהם, שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך.